המועמדים שנרשמים אלינו יש להם איזשהו רקע רפואי, איזשהו רקע בתחום הביולוגיה. אנחנו קולטים אותם כבר בשנה א', בעצם מטמיעים בהם את היסודות המדעיים בתחומים שונים, עם דגש על נושאים ביו-רפואיים, כי למעשה זה יהיה העיסוק העתידי שלהם. לאורך שלוש השנים האלה אנחנו מלווים אותם בקורסים מאוד מאוד מובנים ומסודרים. הבוגרים שלנו למעשה מוכשרים בצורה יוצאת מן הכלל, כי בניגוד למוסדות אקדמיים אחרים, כאן הם מקבלים מגוון מאוד מאוד רחב של מעבדות שמקנים להם מיומנות מקצועית. כך שבתום התהליך, בתום שלוש השנים האלה, הם יוצאים בשלים לתחומי עבודה שונים, אם זה במסגרת של מעבדות רפואיות ואם זה במסגרת של מעבדות מחקר.